עוד בוכים אנחנו עליך עם אותה רבה בוכייה שצמרות עליה האפירו וקמנו בדמעה לך עוד בוכים אנחנו עליך עם אותה רבה בוכייה. כאילו אכפת לי שהחיים ממשיכים, כאילו מפריע לי שהחיים ממשיכים כאילו החיטה צומחת שוב והכל בסדר והשלחין עדיין קיים. אבל יותר מפריע לי שהוא לא הספיק. זאת אומרת, הוא לא הספיק לראות אותי כאילו גדולה, או את עופרי גדולה, או את אמא שלי. זאת אומרת, כזה קטע של יותר כזה דברים של חווים כזה אנשים גדולים, כאילו משפחה. זאת אומרת, לא יודעת, זה לא מפריע לי שלא הספקתי להגיד לו דברים. כאילו מרגישה, זאת אומרת שאם אנשים אהבו אותו כשהוא חי, אז הוא יודע את זה. זאת אומרת, הוא לא היה צריך שיגידו לו שאוהבים אותו. אני לא מרגישה שבגלל שלא אמרתי לו את זה שהוא חי או דברים כאלה, אז אני לא... אז כאילו עכשיו אני יכולה, זאת אומרת, להגיד לו את זה. גם במחשבות, אני מרגישה גם שהוא יודע מה אני חושבת. יותר מפריע לי שהחיים ממשיכים. קשה מיום ליום, אי אפשר להקל. אי אפשר להקל את זה בכלל. קשה. אפשר להאמין, אפשר... כמו חלום, קמים כל יום, חושבים שזה חלום. אי אפשר להאמין. והכאב הוא חזק, שלא הספיק הרבה דברים. אני זוכר שהוא היה איש גדול וחזק, ושהוא לכל דבר היה מוכן לעזור, ושהוא היה איש נורא טוב. וכשאני באתי הביתה, אז אבא סיפר לי שליבי נפטר, וזה היה לי נורא עצוב לשמוע. זהו. לי זה נורא עצוב שאמא שלי סיפרה לי שליבי מת, ונורא הצטערתי, אבל אין מה לעשות, הוא היה נחמד, והוא היה נורא עוזר לילדים. וכל פעם שהייתי נכנסת בחדר אוכל, אז הייתי מחייכת אליו והוא חייך אליי. הוא היה נורא איש טוב, חבל שהוא מת. אוקיי. כששמעתי שליבי נפטר, היה לי נורא עצוב, כי תמיד הוא היה בא ומדבר איתי ועם יונתן, וצוחק איתנו. וזה כאילו שמישהו מהמשפחה שלי מת, כי הוא היה נורא איש כל כך טוב שלא אכלתי בלעדיו. לא. כשאני שאלתי את ירדן בתלתון הגדול למה היא בוכה, היא אמרה לי את זה, שליבי נפטר. ולי זה היה נורא עצוב, כי כל פעם, כמעט כל פעם, יום לפני שהוא נפטר הוא בא אלינו ודיבר מהחלון ומשוחח וצוחק איתנו, ולפעמים נכנס הביתה וזה.
וחבל שהוא נפטר, והיה איש נורא טוב. אני מאוד הצטערתי ששמעתי שליבי מת, ואני זוכרת שהוא היה בא אלינו ומשחק איתנו וצוחק איתנו, ונורא הצטערתי ששמעתי שוב. ועכשיו כאילו הקיבוץ אבוד לנו בלעדיו. כאילו חסר פה אנשים בקיבוץ, וזה בכלל לא נעים שאנשים יוצאים, זה נורא עצוב. זה כאילו בן משפחה שלך מת, זה אותו דבר. כי ליבי היה ממש כמו ממשפחה של מישהו. הוא תמיד צחק עם כולם ושיחק עם כולם, וזה היה נורא נעים להיות ככה איתו. ותמיד כשהייתי בחדר אוכל אז הוא קרא לי ושיחקנו ביחד, והוא נורא אהב ילדים ומבוגרים וצעירים. הוא אהב בקיצור את כולם. הוא היה טוב לכולם. הוא היה כמו ראש הקיבוץ. הוא כאילו הוביל את הקיבוץ. הוא היה נחמד לכולם, הוא אהב את כולם, כולם אהבו אותו. כל פעם שאחותי הייתה נכנסת לחדר אוכל, הייתה מתחילה לבכות. והוא כל הזמן בא אלינו ושאל למה היא בוכה, ואני כל הזמן חייכתי אליו. ואמרתי לו שהיא נורא מפחדת ממנו. אבל בסך הכל הוא היה איש נחמד. זה שליבי נפטר זה קצת הזכיר לי את הרצח של רבין, כי כאילו ליבי הוביל את הקיבוץ ורבין הוביל את השלום, וכשרבין נפטר זה כאילו מרגישים מחנק, וזה אותו הדבר כמו אצל ליבי, כי הוא היה חשוב כמעט לכל הקיבוץ, וזה נורא עצוב. מתי ששמעו את החדשה הזאת בתלתום, כולם נכנסו להיסטריה, זה היה ממש לא נעים. האישה שלו, דינה, היא אמרה לו ללכת לרופא כל הזמן, והוא לא הלך. הוא נתקל באמצע השדה בטרקטור, הוא התקשר לאבא שלי, אבא שלי בא לאסוף אותו, הוא ירד מהטרקטור, והוא לא ידע שרגע אחרי שיבוא הרופא הוא ימות. מישהו מתגעגע לליבי? כן. תשמור על העולם ילד, יש דברים שאסור לראות. תשמור על העולם ילד, יש דברים שאסור לראות. ליבו של העולם ילד, עם חיוך של מלאכים. תשמור על העולם ילד, כי אנחנו כבר לא מצליחים. ליבו של העולם ילד, עם חיוך של מלאכים. תשמור על העולם ילד, כי אנחנו לא מצליחים. תשמור על העולם ילד, אל תגזים במחשבות. כמה שתדע יותר ילד, אתה רק תבין פחות. ובשעה מסוימת נסגרות כל הדלתות, וכל אהבה נגמרת, אתה רק ממשיך לטעות. בשעה מסוימת נסגרות כל הדלתות, וכל אהבה נגמרת, אתה רק ממשיך לטעות. תמיד מעלה בחיוך, תמיד מעלה ברגשות טובים.
הפגישה עם ליבי באמת מאוד מאוד הייתה מיוחדת בשבילי, במיוחד בסיטואציה המשפחתית שלי, אבל גם כאדם. הייתה לי איתו פגישה מאוד מאוד קרובה, מאוד אמיתית וכנה, ואפשר להגיד ממש אינטימית, למרות שזה לא, כמובן לא מדובר על שום דבר שהוא לא מוסרי נאמר, אבל היינו שכנים, ולפגוש את ליבי בשבילי היה כמו לפגוש אח, קרוב, תמיד מחייך, תמיד שמח לקראתי, תמיד מתעניין, תמיד חם אליי. אני הרגשתי שאני יכולה לפנות אליו בכל שעה ובכל דקה בשעות היום, גם בלילה. תמיד הוא היה מוכן, מה שאני צריכה. זה היה מובן, אם אני צריכה משהו, אז הוא הכתובת בשבילי. צריך לנסוע, צריך לקפוץ לבית חולים, צריך לסדר משהו, צריך להקפיץ איזה חברה שלי לכביש, איזה מישהו, הוא תמיד מוכן. ולא בהרגשה כזאת שהוא נותן לך כאילו, אני עשיתי בשבילך משהו, נא לרשום וכל זה, בכלל לא. אני פשוט עם כל הלב מבין שזה צורך, מבין שזה אמיתי, סתם לא פונה אליי. אם פנית, סימן שזה נכון, ואם זה נכון לך, זה נכון לי. וכמו שאני עושה דבר בשביל עצמי, ככה אני עושה דבר בשבילך. זו בדיוק הייתה הרגשה שלי איתו. זאת הרגשה שאני לא מכירה מישהו שיכול לעשות את זה. אולי חבר טוב מאוד וקרוב מאוד. וזאת הייתה הרגשה איתו. זאת מתנה גדולה. בשבילי הוא היה מתנה גדולה. אם אני גידלתי את הבנות שלי, והוא היה נכנס אליי לחדר, כוס קפה, ככה, היה לוקח את הילדות והיה מרים אותם לתקרה. איזה אושר! מי עוד היה מוכן לעשות את זה בשביל הילדות שלי? לא היה להם מי שיעשה את זה. והוא פשוט, לא היה דבר שהיה יותר טבעי לו מזה. הוא לא התאמץ במיוחד, הוא לא חשב שזה איזה... הוא פשוט באופן טבעי עשה את זה, הוא באופן טבעי נתן את עצמו. הוא היה גבר שלקח והרים את הבנות שלי לתקרה. נקודה. לא עשה את זה אף אחד אחר. יש פה הרבה אנשים שגדלו איתי מימי הסיר. ליבי, אם אני מנסה שנה לאחר שליבי איננו איתנו, אם אני מנסה לחשוב, ואם אני ניסיתי לחשוב במשך השנה מה אפיין אותו, מה גרם לכולנו להרגיש בחיסרון הגדול שלו במשך שנה, ומה התרומה הייחודית שלו לעין כרמל, לחברה, לחברים, בעיקר לחברים, במשך כל התקופה שליבי היה פה. אז אני חושב שליבי היה תמצית, אני קורא לזה תמצית עין כרמל. ליבי לא היה מהאנשים שנועדו לתפקידים גדולים, הוא בהחלט לא היה יכול למלא תפקיד ניהולי מרכזי. הוא ידע את זה, הוא הרגיש את זה, והוא מאוד רצה להתחבר לכל דבר שעושים. וזה היה הייחוד שלו. לפעמים גם זה היה מצחיק, הוא הבטיח לכל כך הרבה אנשים, או כל כך הרבה דברים לעשות, והוא לא היה מספיק, והוא לא היה מצליח אפילו לעשות אותם. אבל הוא רצה להיות בכל, והוא היה בכל. ברוב הדברים הוא הצליח לעזור, הוא הצליח לתרום. הוא לא דיבר, הוא פשוט עשה. הוא הרגיש שהוא נועד לעבוד, להיות איש השטח. אם זה בשדה, קטונתי מלשבח אותו, אנשים שעבדו איתו ודאי עשו את זה טוב יותר. תגיד, כן. הגיוס קשה לך? לא. מהזקנים אף אחד לא בא, רק אתה באת. למה לא? קודם כל הוא לא זקן. איצ'קה? כן. לא קשה לך? לא. אתה מבסוט להיות פה עם הצעירים? כן. איך אתה מרגיש ביניהם? טוב, מאוד. בסדר, אה? בסדר. לאן אתה נוסע, מוטה? תודה,
כשעצרתי באמצע חשבתי שהוא נוסע. אז עוד פעם. עוד פעם, לא הצליח. רגע, עוד פעם, הוא לא תפס טוב. הוא היה כל כך אמיתי שזה היה הוא. ולכן אני חושב שהוא היה תמצית של עין כרמל הטובה והפשוטה. וזה מה שגרם לכולנו את ההלם הגדול הזה. שהוא נעלם, הוא פשוט נעלם לנו בבת אחת. וקצת אנחנו מכים על חטא, כל אחד בתוכו הוא, על זה שאולי באמת לא נזעקנו מוקדם יותר לעזור לו. וככה הוא מת לנו פתאום, באמצע הדרך, איש צעיר, וחבל. כשתמות משהו ממך בי, משהו ממך בי ימות איתך, ימות איתך, כי כולנו, כן כולנו, כולנו רקמה אנושית אחת חיה, ואם אחד מאיתנו הולך מעימנו, משהו מת בנו, משהו נשאר איתו. ממש קשה לי לספר, כי הכל מורכב מכל מיני תמונות שבדרך כלל או שהוא היה בא אלינו לשתות קפה ומקשקש קצת, או שנפגשים על הדרך. היה קל לשוחח איתו, הוא היה בחור מפרגן, לא קטנוני. זה מה שנשאר לי ממנו, ואני חושבת שלהרבה אנשים זה הזיכרון שיש מליבי. מדברים על מישהו, נזכרים, אז כמו שריטה אמרה, אז תמיד באמת כל מיני קטעים של תמונות, ולי באמת יש תמונות שאני רוקדת עם ליבי. אני הייתי הרבה פעמים בת זוג של ליבי בריקודים, בחג שבועות. יש לי פה תמונה מ-1979. ליבי פה ממש רזה ויפה, וכמעט בכל החתונות אני וליבי היינו זוג. היה קצת קשה לרקוד איתו, כי הוא לא בדיוק זכר תמיד את הריקודים, והוא היה סוחב לי את היד כל כך בכוח, שאחרי השאר אליה הייתי תמיד בודקת אם היא נשארה לי במקום. אבל מה, היה לו תמיד מצב רוח טוב, הוא היה בה בזמן, הוא לא היה פרימדונה כמו כאלה שאני לא רוצה להזכיר את שמם. ובאמת זה אחד הדברים שאני זוכרת מליבי. אתה רואה את הסיגריה הזאת? בדרך כלל, שאני מדליקה סיגריה ומעשנת, ובעיקר שחסר לי סיגריות, אני נזכרת בליבי. בעיקר בחדר אוכל, שחסר לי, אני מסתכלת מי עוד נשאר לעשן. אני מסתכלת אולי ליבי ישנו ואני אוכל לקחת ממנו איזה סיגריה או גפרורים, כי גם תמיד הגפרורים השרופים שלי ממלאים את הקופסה ואין לי גפרור טוב. וליבי תמיד היה לו או גפרורים או סיגריות. וגם היה נעים לגשת ולבקש ממנו. בכלל, ליבי מאוד חסר לי בנוף של עין כרמל. הוא היה בחור עדין, היה מפרגן,
לא קטנוני, ואני חושבת שזה בעיקר הקשר שהיה לו, בגלל זה היה לו הרבה קשרים עם הרבה אנשים, גם עם ילדים וגם עם מבוגרים. נורא היה אכפת לו כל מיני דברים. אני מסתכלת עליו בתדהמה לפעמים. כל כך היה אכפת לו כל מיני דברים בקיבוץ שכבר כולם אמרו, למשל איזה? כל מיני דברים, בעיקר, דיבר באמת הרבה על חברות ועל זה שלא אכפת לאנשים אחד מהשני, וזה שלא אכפת מהקיבוץ. זה היה נורא נשמע נאיבי, אבל את ראית שאצלו זה מהלב, זה לא נאיביות, זה משהו שהוא חי אותו. היכולת שלו ליצור קשרים באופן מיידי ומהיר, זה יכולת אדירה של ליבי. כשלגעתי אותו פעם ראשונה לחברים שלי מהבונים, והראיתי לו מה זו צמיחה, הוא התרשם על עמקי נשמתו יותר מהקשר שנותר עם החבר'ה מאשר עם התמיכה עצמה. ודרך התמיכה הוא רצה להתקרב לחבר'ה. וליבי, כפי שידוע לכם, היה לו קשה עם הנושא של הגובה. הוא נורא רצה להגיע לשם. ובכל זאת הוא עבר את זה בצורה כל כך יפה, להתגבר על מחסום הפחד. ולאט לאט, באותו שבוע שהוא הכיר את החבר'ה, הוא כבר החליט שהוא הולך לנושא של התמיכה. לא כמו שאני הצלחתי בבעיה זה עובד, הוא צוחק. ליבי קח ימינה קצת, ליבי תן לה משלחלרות, תבלום מעט, תבלום רק מעט. הוא נגע בשמיים עם כל הגוף, עם כל הנפש שלו, עם המוח, עם העיניים, עם הידיים. כולו היה אפוף ריגושים בצורה פראית. הוא לא יכול לדבר. טוב, עברה שנה, וכל הפרזות שנאמרות, הזמן עושה את שלו, ויש מחליף לכל אדם, בתי קברות מלאים וכאלה. ואתה מחכה שבאמת הכל זה יתקיים, ואתה רואה שזה בכלל לא, ולא קשור לביבי. כי ליבי, הוא עשה תפקיד, הוא מילא פה תפקיד שאי אפשר למלא אותו. האיש הגדול עם המצוות הקטנות, לאורך כל הדרך, כל אלמנה וכל משפחה במצוקה, וכל אדם שצריך את הכתף, וכל חיוך, וכל ילד שהוא הרים, זה יום יום אדם הצדיק הזה עשה את המצווה הקטנה שלו. לכן חסר לנו את האיש הזה, חסר לי אישית. אני 365 יום לא היה יום שלא עובר אצלי המחשבה מה ליבי היה אומר על הקטע הזה, מה הוא היה חושב, וזה לא נרפא, ואני חסר לי בכל פינה של החיים פה במשק. אני גיטרה, הרוח מנגן עליי לחילופי עונות. אני גיטרה, מישהו פורט עליי לחילופי המנגינות. מה שנוגע לבנות, יש הסכמים, יש כוונות, אין לי טענות, גם לא היו לי. לא התאכזבתי מימיי, כי מה שלא קרה במאי יקרה בעזרת השם ודאי ביוני. אני גיטרה, הייתי פעם מצולאי, ובתיבת התהודה אני זוכר את כל מי שניגן עליי, אני אומר תודה. רקדנו ולץ ביחד במסיבת פורים. חרשנו את רחבת הריקודים בחדר האוכל לאורך ולרוחב כמו זוג דובים שטויים,
שלובים זה בזרועות זה. צחקנו כמו מטורפים. שתינו, רקדנו, צחקנו והשתתנו כהוגן, עמוק אל תוך הלילה. כמעט בכל פעם שהיינו נפגשים, היינו תופסים איש את יד חברו ונותנים לחיצת מחץ אדירה במפגן כוח הדדי. והוא היה מופתע כל פעם מחדש. רוני, אתה היחידי שמסוגל למחוץ לי את היד, הוא היה אומר, ומחייך, ונותן עוד קווץ' אחד אחרון כדי להוכיח לי שאני אולי חזק, אבל הוא יותר. שוחחנו הרבה. שוחחנו על כל מיני דברים. מדי פעם הוא היה מגיע אליי הביתה ומתיישב על כוס קפה וסיגריה כדי לדסקס את מצב העניינים. הוא היה מספר על עבודתו בשלחים, על הדברים שהיו ממלאים את יומו בתוכן. הוא היה מתעניין במצב המשק, במה שקורה בקלקר, בענפים ובכלל. היה לו חשוב לדעת שהכל בסדר, וכשהדברים לא היו לגמרי בסדר, הוא רצה לדעת למה. הוא היה שואל ואני הייתי עונה. הוא רצה לשמוע על עבודתי בגרנות או בריכוז משק. הוא היה מפגין אכפתיות ממעשיי ומעיסוקיי מתוך חברות כנה. וככה היינו מעבירים את הזמן בשיחה, קפה וסיגריה, ולבסוף היינו קמים ומרסקים אחד לשני את עצמות הידיים בלחיצות האדירות והכמעט פולחניות שלנו. ונפרדים עד לפגישה הבאה. אני זוכר בפעם הראשונה שפגשתי אותו, זה היה לפני 19 שנה בערך, כשרק הגעתי לעין כרמל. חזרתי ממילואים באחד הלילות, ובדרכי לחדרי הופיע לפניי האיש הגדול והחייכן הזה, והזמין אותי לכוס קפה. לא הכרנו קודם ולא שוחחנו מעולם, אבל הוא חש את בדידותי, ובטוב ליבו הושיט לי את ידו והציע ידידות, חברות, אוזן קשבת וכוס קפה. אז איך לעזאזל יכול להיות שהאיש החזק והחם והטוב הזה נלקח מאיתנו סתם ככה? לסיכום דבריי, אני רוצה להרים כוסית לליבי, באשר הוא לליבי. קדימה, הופה. יד כפיים של הקהל. ליבי וניצה. יופי. יותר שמחה ליבי. יופי, סעלה. קדימה, הופה. הופה, הופה. יפה עם הרפת. הופה. ליבי. ליבי? כן? ליבי, אהלן. מה העניינים? בסדר. ליבי, כל ערב אתה פעיל פה, עושה עבודה מאחרי הצהריים עד הלילה. עם יד על הלב? כן. אני אוהב את האנשים. אתה אוהב את האנשים. חיי. לפעמים יש לי סכסוכים איתך, כסלח איתך וזה. זה לא שייך. מעבר לזה, אני אוהב אותך. ליבי, מה אתה אומר על השבוע כולו? משהו מהסרטים. משהו מהסרטים, אה? עוד לא היה דבר כזה בעין כרמל. לא היה. לא חושב, אבל מה, זה הכל בזכותו של נוח. כן. נוח, דוחף ודוחף ודוחף. אבל הייתה גם הרבה הענות של החברים. אני יודע שמי שנוח פנה, או שלום פנה, אף אחד לא אמר לו.
היה רק אחד שאמר לי לא רוצה לעזור לי היום, תוריד את זה עם הגלידה, זה להגיד שם, אמרת תהיה בריא, אתה באמת בחור טוב, וזהו, סגרתי עניין, ליבי. הורדתי לבד. אני שמח, ליבי, שנה טובה. גם לך, מושיק, תגיע לטלוויזיה. אינשאללה. שומע את חריס? נוח, שנה כבר ליבי לא איתנו. מה ליבי היה בשבילך? ליבי היה בשבילי חבר, עוזר, ורע להתרועע איתו. והוא ממש חסר, הוא תמיד נתן יד ונתן גב ונתן חברה לעת מצור ונהג וכתף, ובמיוחד עכשיו שצריך לתלות שלטים כולם אומרים לו ליבי היה, אז כבר השלטים היו תלויים ואולי אפילו פרס היה מנצח לו לליבי היה זהו ליבי. למעשה אני הכרתי את ליבי כאחד משדרת הפיקוד של הגדוד שעליו פיקדתי, משק בכיר, וכשהתחלתי בהתנדבות פה לשקם את מחנה המעפילים, ליבי מיד נחלץ לעניין. מיד, זה היה חשוב לו, זה היה חשוב לי. והיום כשאני מנסה לפעול במחנה ולהמשיך ולפתח אותו, כל פעם אני שואל את עצמי, רגע, את זה הרי ליבי צריך להביא את הטרקטור עכשיו מעין כרמל ולדסקס את השטח הזה. למה הוא לא מגיע? כשיש לי לפנות משהו, או להתעסק באיזה שיקום של, נאמר, הג'יפ הזה, או האוטובוס הזה, אני חושב לי, למה ליבי לא לוקח את זה למוסך של עין כרמל? למה שם היינו יכולים לצבוע את זה בקלות? שם היינו יכולים מיד לפתור את זה. אני לא מבין מה הוא עוד פעם מחכה, מה הוא עוד פעם לא מגיע. זאת התחושה שלי לגבי ליבי, שהוא היה צריך להיות פה ולהמשיך לעזור ולפעול ולחטוף על הראש ושנצחק עליו ושנצחק איתו. והתחושה הזאת, אני חושב שהיא הכי קשה פתאום לתפוס שבעצם הוא כבר לא יחזור לפה. שנה קשה. לצערי אנחנו מתחילים להתרגל לעובדה שהוא לא איתנו, אבל זה לא אומר שאנחנו לא נזכור אותו. אנחנו מקווים שהוא מרגיש טוב ושהמלאכים שומרים עליו שם למעלה, וגם עלינו פה למטה. כמעט שנה, אנחנו החקלאים הרי מודדים לפי העונות, לפי הגידולים. ליבי עזב אותנו בדיוק באמצע שהוצאנו את הטפטוף מהחומוס. עכשיו אנחנו משקים את החומוס, אותו שוב צריך להוציא את הטפטוף, שוב פעם נוציא אותו בלי ליבי. זהו, כל דבר שאנחנו עושים זה בלי ליבי הפעם. וככה אנחנו גם זוכרים אותו כל הזמן. הנה, עשינו על האש ביום שישי, בשלחי אנחנו מדי פעם עושים על האש. שרון שאלה אותי, נו, איך היה הפעם? אמרתי לה, היה בסדר, רק ליבי לא היה. ככה יוצא לנו, הוא באמת כל הזמן איננו, וכנראה כבר לא יהיה גם. אבל אצלנו פה תמיד יהיה. ליבי הוא בעצם עוד באיזשהו מקום איתנו, למרות שהוא כבר לא. אנחנו בלית ברירה מסתדרים בלעדיו. חסר לנו, ואנחנו נמשיך בדרכו. אני גם חושב שאם היינו שואלים אותו, אז הוא היה רוצה שנמשיך ונפסיק באיזשהו מקום לבכות עליו, ונמשיך קדימה בדרך שלו, בהתלהבות שלו, ובשמחת החיים שלו. הוא ירצה שנמשיך לחיות, וזהו, וככה נזכור אותו. איפה ישנה
עוד אנשים כמו האי ההוא אשר היה כערבות הבוכיות. איפה ישנם עוד אנשים כמו האיש ההוא אשר היה כערבות הבוכיות. למרגלות ההר נולד ליד הנחל ידוד פזור נפש על ההר או בבחיים, ובנופלו בבוקר לא אבות אחד על אדמתו יקנו לו אחוזת עולם ליד אמות המים השקטות. איפה ישנם עוד אנשים כמו האיש ההוא אשר היה כערבות הבוכיות, וכמו מבצר עתיק היה בסוף הדרך. איפה ישנם עוד אנשים כמו האיש ההוא אשר היה כערבות הבוכיות. איפה ישנם עוד אנשים כמו האיש ההוא אשר היה כערבות הבוכיות. איפה ישנם עוד אנשים כמו האיש ההוא אשר היה כערבות הבוכיות. איפה ישנם עוד אנשים כמו האיש ההוא אשר היה כערבות הבוכיות. איפה ישנם עוד אנשים כמו האיש ההוא אשר היה כערבות הבוכיות. איפה ישנם עוד אנשים כמו האיש ההוא אשר היה כערבות הבוכיות. באנו לכאן הערב למסיבה של חברים, למסיבה של אהבה, המסיבה שבזכות האיש הזה נתנה לנו להיות ביחד ולהרים את הערב הזה. אנחנו בחרנו לערב הזה את מיטב הדוברים, את מיטב הזמרים, בחרנו את מיטב השירים. אנחנו רוצים להעביר את הערב הזה בשמחה ובחן ובהרבה אהבה, ומה שהייתי רוצה מכם שתצטרפו אלינו. יש זמרים, אבל גם אתם זמרים, ואנחנו מכאן יוצאים לדרך. ואני רוצה להעביר את המיקרופון ללילך. אבא, מאז שאתה לא כאן, עוברות במוחי... אבא, מאז שאתה לא כאן, עוברות במוחי הרבה מחשבות וזיכרונות. אני זוכרת אותך, אבא, לא תמיד שמח, לפעמים עצוב. איתי היית יכול להרשות לעצמך, ולכן הפגישות בינינו לא היו קלות. בשנים האחרונות הקשר בינינו לא היה כל כך פיזי, אבל אולי בגלל זה הוא היה טעון בהרבה רגשות. אני ראיתי אותך ברגעים הכי עצובים, כשיורדות לך דמעות, ואתה לא
אתה לא ממש מאושר. עצוב לי שהיום, כשכולם יושבים פה ונזכרים, אני נזכרת בקטעים עצובים, ואני כל הזמן רואה את העיניים והן לא כל כך מאושרות. מהרגע ששי סיפר לי, אני לא אותה לילך. ויש לי כל כך הרבה דברים שרציתי לספר לך ולא הספקתי. לפני 3 שבועות, פרי הייתה בת 18, ואתה לא היית. ואמא הייתה השבוע יום הולדת, ונראה שהחיים ממשיכים. אנחנו מסתובבות בבית ומחכות שתחזור, מבטיחת מים ותגיד שאתה מצטער. בצהריים אני נכנסת פנימה למיטה ומחכה שתיכנס ותתרגז ותדחוף אותי ונשכב שלושתנו יחד, ואז עופרי תגיע ותצטרף ויהיה לנו צפוף ונתעצבן ונצחק והכל יהיה אותו הדבר. אז אבא, באמת החיים ממשיכים וכולם אומרים שזה רק עניין של זמן, אבל זה בכלל לא נכון. דווקא פה הזמן הוא לרעתנו. ככל שעובר לו הזמן זה יותר קשה. בכל אהבה נגמרת, אתה ממשיך לטוב. לשמור על העולם ילד, יש דברים שאסור לראות. לשמור על העולם ילד, אם תראה תפסיק להיות גיבור של העולם ילד, עם חיוך של מלאכים. תשמור על העולם ילד, כי אנחנו כבר לא מצליחים. את ליבי, למרות שאני מעט מאוד זמן בעין כרמל, אחרי כאבור פחות משנה, היה נדמה לי שאני מכיר אותו 20 שנה. והוא מכיר אותי אפילו קצת יותר. ככה זה ליבי. אתה לא זוכר איך הוא התחיל איתך, והוא לא זוכר מאיפה זה התחיל. וכשהוא התחיל להתחבר בצורה יותר רצינית ולהכיר גם את החברים שלי, פה מאזור הבונים,
ולקחתי אותו פעם אחת לראות צניחה חופשית, הוא מאוד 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 נדלק על הרעיון, והוא החליט ללכת לתנועה חופשית. ולתנועה חופשית זה עולה קצת כסף, ואומר לי מורד, אני לא יודע מאיפה להשיג את הכסף, אני חייב ללכת לצנוח. אמרתי לו, תשמע, לאיזה כמה כיתות מעבר לתיכון יש לך? אמר לי, תשמע, אני אף פעם לא יצאתי ללמוד. אמרתי לו, תיגש, תבקש מימון מהקיבוץ. תיגש לצנוח. קיבל מימון מהקיבוץ, וליבי עבר קורס צניחה, פה באבונים. צניחה הראשונה, הייתי איתו, הוא לא ידע מה זה, הוא לא פחד במיוחד. בצניחה השנייה, שהוא ידע מה זה, הוא לא רעד, אבל הוא כולו פרח בשמחה. זה היה בשבילו שיא האושר. זה ממש לנגוע בשמיים. והוא התחבר מאוד עם החבר'ה מהבונים, עם המדריכי צניחה, עם המדריך הראשי. כולם שם חבבו אותו מאוד. הם ממש נדהמו למשמע הבשורה, והם א' הבטיחו שלעופרי היא גם כן רוצה לנגוע שם בשמיים, ובהזדמנות ראשונה שזה יוכל לצאת לפועל, אנחנו נשלח את עופרי למעלה בצניחת טנדם עם המדריך הראשי, שתחוש קצת ממה שאבא חש שם למעלה, וזו חוויה שהוא לא הפסיק לדבר עליה כל הזמן. ולאחר שעופרי יתנח את הטנדם הראשון, היא תספר לנו גם כן איך היה שם למעלה. מתוך מודעות דרושים של עיתון הקיבוץ. למתנדבי משמר הגבול של חוף הכרמל דרוש רביעי לג'יפ עם כובע ירוק וקוקו מאחור. לקיבוץ עין כרמל דרוש מנהל לקפה פלברה עם קוקו מאחור ובלי כובע. דרוש רקדן עם קוקו מאחור ופאות מהצדדים. נא לפנות לצוות השרלה של עין כרמל. לצוות הגדש של עין כרמל דרוש נהג טנדר עם קוקו, כובע של ג'ון דיר ביד על החלון. דרוש אבא ובעל אוהב. דרושים הרבה אנשים רגילים למלא מקום של איש גדול אחד. אני גיטרה, הרוח מנגן עליי בחילופי יונו. אני גיטרה, מישהו פורט עליי בחילופי המנגינות. כשמתחשק לי לב לרטט, אני פוצח בדואט. גם אם זה טריו או קוורטט, זה לא מפריע. המשבצות אדום לבן, אשכול בשל על השולחן, והגסים דמויי סזן וגם סנדריה. אני גיטרה, הרוח מנגן עליי
בחילופי יונו. אני גיטרה, מישהו פורט עליי, בחילופי המנגינות. אני סימן, אני העידות, לבדידות ולידידות, וגם בפיש עולה ילדות, אצעד לתצע, הרפתקאות צועניות, במטוסים באוניות, הסתבכויות רציניות, על כל השטח. אני גיטרה, הרוח מנגן עליי, בחילופי יונו. אני גיטרה, מישהו פורט עליי, בחילופי המנגינות. מה שנוגע לבנות, יש הסכמים, יש כוונות, אין לי טענות, גם לא היו לי. לא התאכזבתי מימיי, כי מה שלא קרה במאי, יקרה בעזרת השם ודאי ביוני-יולי. אני גיטרה, הייתי פעם מצולי, ובתיבת התהודה אני זוכר את כל מי שניגן עליי, אני אומר תודה. שהוא ממני ימות בך, ימות בך. כשתמות משהו ממך בי, משהו ממך בי ימות איתך, ימות איתך. כי כולנו, כן כולנו, כולנו רקמה אנושית אחת חיה, ואם אחד מאיתנו הולך מעימנו, משהו מת בנו, משהו נשאר איתו. אם אדע איך להרגיע, איך להרגיע את האיבה, אם רק אדע, אם נדע להשכיל את עמנו, אם נדע להשכיל על אף עלבוננו, לומר סליחה מההתחלה. כי כולנו, כן כולנו, כולנו רקמה אנושית אחת חיה,
משהו בנו, משהו נשאר איתו, כי כולנו רקמה אנושית אחת חיה, ואם אחד מאיתנו הולך מעימנו, משהו בנו, משהו נשאר איתו. ליבי, שומעים? אתה יודע, אנשים אומרים שלכל אחד יש מחליף בעולם, ואני חושב שזה נכון, אבל אני גם יודע שכל בוקר אני קם לעבודה ומשהו חסר לי, פשוט חסר, ולא אכפת לי מה אומרים. אצלי בלב, עמוק בפנים, לך פשוט אין מחליפים. נכון, העסק ממשיך להתנהל, הכותנה גודלת, התירס רק עכשיו נבט, הבוטנים יפים מאוד, וכל הצמחים האלה לא מחכים לך. הם פשוט ממשיכים לגדול, ליבי. וגם החיים ממשיכים, וימשיכו להם. אבל אני מבטיח לך דבר אחד, שאנחנו נמשיך בדרך שלך במסירות, ולא נעצור, כי אי אפשר לעצור, ליבי. עברו להם 30 ומשהו ימים מאז שהלכת, ונראה לי שעוד מעט תחזור מהשטח, תיכנס למחסן, ואני אצעק עליך, ואתה עליי, והכל ימשיך כמו שהיה. אבל כנראה שאני טועה, ואתה כבר לא תחזור לעולם. אז בפעם השנייה, מאז הלכת, אני נפרד ממך. ובכל הזדמנות שתהיה לנו, נמשיך להיפרד ממך, ליבי. להתראות, אמיר. אני רוצה לספר לכם איך בזכות אותו ליבי שמה שצוחק עלינו, אני עומדת כאן הערב. כי ליבי פעם הציל את חיי. זה היה ב-78, ואני הייתי בטיול לסיני עם כיתה י' של אז. זה אמיר ועומר ודליה קלינוב וכוכבה ונחמה מהנוער. אנחנו יצאנו לסיני והיו לנו הרבה חוויות שם. ואז באמצע הטיול אנחנו הגענו לקיר המוות. עכשיו אני צריכה להסביר לכם איך זה קיר המוות. היו שני סלעים, אחד עגול, עם מין מדרון כזה, עלייה למעלה, שהיינו צריכים להגיע לה, ומולו, מול הסלע הזה, היה סלע כמו קיר, וביניהם חריץ עמוק לתוך האדמה. ואנחנו היינו צריכים להגיע מההתחלה של הסלע העגול עד למעלה. איך עשינו את זה? עמדנו על הסלע העגול ושמנו את הידיים על הקיר, וככה הלכנו מעל החריץ, ובקצה הסלע היה חבל שחיכה לנו, תפסנו את החבל ועלינו למעלה. אני בתור מבוגרת רציתי לשמש דוגמה אישית, כי היה קצת פחד וקצת חששות שמה. אז הייתי בין הראשונים, ואני מתחילה ושמה את הידיים על קיר המוות, משתדלת לא להסתכל למטה, ואני מגיעה לקצה, מסתובבת מעט לקחת את החבל, והחבל השתחרר.
ואני מרגישה את עצמי נופלת לתוך התהום. אני לא זוכרת הרבה. אני זוכרת שהייתי עם הראש למטה, תלויה מעל התהום, וכל מיני מחשבות רצות במוח שלי. ואז ליבי, שעמד בקצה לשמור עלינו, כמו שהוא תמיד עושה, הושיט יד, ותפס אותי ומשך אותי אחורה, משך אותי לכיוון הפוך מהמכה האיומה ומהנפילה לתוך התהום. לקח את החבל ודאג שאני אגיע למעלה. כמובן שאחריי הייתה פאניקה מוחלטת. כל הבנות נכנסו ללחץ והיה בכי והיה צרחות, ואני לא עושה את זה, וליבי עמד ושמר על כל בת והצליח להרגיע כל אחד, העביר כל אחד, ואנחנו עלינו למעלה בשלום. וזה ליבי. ליבי היה פשוט גדול מהחיים. 21 ביולי, 37 ימים עברו. ימים כואבים, ימים קשים, ימים מבולבלים, ימים משוגעים. ימים כל כך קרים, אפילו כשחמסים, ימים כה חשוכים, אפילו בצהריים. ימים שקשה לקום, ימים שקשה לישון, אך הימים עוברים והחיים ממשיכים. 37 ימים עברו מאז שהלכת, אבל בעצם אתה עדיין כאן, כי בלב של כל אחד יש פינה בשבילך, כמו שבלבך היה מקום לכולם. איש כחול עיניים שכל כך אהב את החיים, לפני שניפרד, לפני שכל אחד חוזר הביתה, לא נסיים את השיר בלי ניצוץ של תקווה. כי אחרי הכל, החיים יותר חזקים. והיית רוצה שנמשיך ליהנות מהם, מהזריחה של השמש, משקיעתה מערבה. ננסה להתגבר על הכאב, על העצב, מבטיחים לא לאכזב. דלתות שנפתחות בלילה, נצח אחי, אזכור אותך תמיד, וניפגש בסוף, אתה יודע. ויש לי חברים, אבל גם הם קווים, אל מול אורך המשגע, כשהעצובים הולכים לים, לכן הים מלוח, וזה עצוב שלהחזיר ציוד אפשר, לא געגוע. נצח אחי, אזכור אותך תמיד,
ניפגש בסוף, אתה יודע. יש לי חברים, אבל גם הם קווים אל מול אורך המשגע. כמו גלים אנחנו מתנפצים אל המזח, אל החיים. כמו גלים אנחנו מתנפצים אל המזח, אל החיים. נצח אחי, אזכור אותך תמיד, וניפגש בסוף, אתה יודע. יש לי חברים, אבל גם הם קווים אל מול אורך המשגע. אני הולך לבכות לך, תהיה חזק למעלה. ערב טוב לכם חברים. אני קורא לכם חברים כי כל מי שהיה חבר שלו ואני חבר שלו, אז אנחנו חברים. דיברנו המון עליו, והוא בהחלט זכה לשבחים שמגיע. כולם חושבים למה הוא נלקח, ורק האלוהים יודע כי לא הפתרונים, כי הוא אליו אוסף כנראה את כל המלאכים שיש מסביב. בשמו של אחותו, שקוראים לה גילה, ובשמי יואל, ובשם כל אלה שלא יכלו כנראה להגיע לכאן, אנחנו רוצים דווקא לומר להם, אלה שיושבים פה, שאנחנו ניצבים כאן בשבילו, למענו, למענם. אנחנו מתחייבים ונשבעים לא לשכוח. אנחנו תמיד נהיה, אם תצטרכו ומתי. תמיד נעמוד מפני שאהבנו ותמיד נאהב. תודה. הקטע הבא נכתב באיזושהי הרגשה של החמצה. הרגשה שהולכת ומתעצמת עם הערב המרגש הזה. הוא הולך ככה. ליבי, מה לא אמרו עליך? אמרו עליך שהיית תמים, אומרים שהיית מתוק, אמרו גם שהיית חמים, לא היית שמוק. גרסו שהיית נעים, שמרת על החוק, והיו שהוסיפו טעים, אהבת גם לצחוק. אומרים שהיית אוהב, טוענים שהיית חזק, תמיד מדבר מהלב, עוזר לכל נזקק, רגיש לכל כאב, לכל עוולה מזעק, שעות עבודה לא קוצב, עד שהיום לא נפסק. הרבה מאוד חברים, לא קרובים מספיק, אומרים המון דברים שלשמעם היית מסמיק. ואם יש כאן איש צעיר שאותך לא זכה להכיר, יסיק שהיית מלאך בכיר לשם הזה השיר. לא הכל נכון חבר, אולי הרבה פחות, אבל אחרי שהלכת נזכרנו לעשות הנחות. כי כאלה אנחנו ליבי, ברוב טמטומנו אמר, כל אפשרות לפרגן היום
תמיד נדחה למחר. אז יאללה ליבי, היה שלום, ובזאת לסיים מבחר. אם לא אמרתי עד היום, קבל נא את השדר. אתה חבר מכל הלב, אתה באמת היית בסדר. השיר הבא, להיות חבר, נכתב במיוחד לערב זה על ידי לייזה, הולחן בידי אילי, וישירו טלי וסיגלית. שצמרות עליה האפירו וקרסו בדמעה לחם. ימתקו רגבי האדמה שכה אהבת, ואנחנו נזכור שהיית חבר והלכת. ימתקו רגבי האדמה שכה אהבת, ואנחנו נזכור שהיית חבר והלכת. במרחב שדות חרושים הכמלים לכתף התומכת, מחייכים השדות ובוכים, קומתם הזקופה דועכת. ימתקו רגבי האדמה שכה אהבת, ואנחנו נזכור שהיית חבר והלכת. ימתקו רגבי האדמה שכה אהבת, ואנחנו נזכור שהיית חבר והלכת. עוד בוכים אנחנו עליך. אני הייתי בחוץ לארץ כשזה קרה. קיבלתי את הבשורה בחדר בבית מלון בלוסקה. זה היה מאוד רחוק, זה היה מאוד קשה לעיכול, וזה לא כל כך נקלט. כשחזרתי ארצה הביתה כעבור שבוע, הדבר הראשון שעשיתי, הלכתי לבית הקברות כדי לוודא שזה באמת אמיתי. וזה באמת אמיתי. ואז התחילו לעבור לי בראש מספר תמונות שאפיינו את מערכת היחסים שלי עם ליבי. והעליתי אותם פה על הנייר, והם בהחלט מאפיינים את מה
אני רוצה לבטא ממערכת היחסים שלי איתו. רקדנו ולץ ביחד במסיבת פורים. חרשנו את רחבת הריקודים בחדר האוכל לאורך ולרוחב כמו זוג דובים שטויים, שלובים זה בזרועות זה. צחקנו כמו מטורפים. שתינו, רקדנו, צחקנו והשתתנו כהוגן, עמוק אל תוך הלילה. כמעט בכל פעם שהיינו נפגשים, היינו תופסים איש את יד חברו ונותנים לחיצת מחץ אדירה במפגן כוח הדדי. והוא היה מופתע כל פעם מחדש. רוני, אתה היחידי שמסוגל למחוץ לי את היד, הוא היה אומר, ומחייך, ונותן עוד קווץ' אחד אחרון כדי להוכיח לי שאני אולי חזק, אבל הוא יותר. שוחחנו הרבה. שוחחנו על כל מיני דברים. מדי פעם הוא היה מגיע אליי הביתה ומתיישב על כוס קפה וסיגריה כדי לדסקס את מצב העניינים. הוא היה מספר על עבודתו בשלחים, על הדברים שהיו ממלאים את יומו בתוכן. הוא היה מתעניין במצב המשק, במה שקורה בקלקר, בענפים ובכלל. היה לו חשוב לדעת שהכל בסדר, וכשהדברים לא היו לגמרי בסדר, הוא רצה לדעת למה. הוא היה שואל ואני הייתי עונה. הוא רצה לשמוע על עבודתי בגרנות או בריכוז משק. הוא היה מפגין אכפתיות ממעשיי ומעיסוקיי מתוך חברות כנה. וככה היינו מעבירים את הזמן בשיחה, קפה וסיגריה, ולבסוף היינו קמים ומרסקים אחד לשני את עצמות הידיים בלחיצות האדירות והכמעט פולחניות שלנו. ונפרדים עד לפגישה הבאה. אני זוכר בפעם הראשונה שפגשתי אותו, זה היה לפני 19 שנה בערך, כשרק הגעתי לעין כרמל. חזרתי ממילואים באחד הלילות, ובדרכי לחדרי הופיע לפניי האיש הגדול והחייכן הזה, והזמין אותי לכוס קפה. לא הכרנו קודם ולא שוחחנו מעולם, אבל הוא חש את בדידותי, ובטוב ליבו הושיט לי את ידו והציע ידידות, חברות, אוזן קשבת וכוס קפה. אז איך לעזאזל יכול להיות שהאיש החזק והחם והטוב הזה נלקח מאיתנו סתם ככה? בסיכום דבריי, אני רוצה להרים כוסית לליבי, באשר הוא לליבי. הערב לאיש טוב שחי בינינו תם. מצאנו את השירים הכי יפים. הזכרנו את הדברים הכי טובים. שמנו אותם בפי הזמרים הכי טובים שלנו. להתראות ושלא נדע צער. אתם תמשיכו לשבת. הלהקה שלנו תשיר. ואנחנו נצטרף לשירים. לא צריך לקום. הערב ממשיך לנוע. פרחי העיר, מלבלבים באור ניחוח, אוויר חשמל עצור בהיר, משכרונו אסור לברוח, הוא רק יתום ורק תמיד, נולד לרגע
לברוח בינינו בין הימים והלילות לראות מראה חולין מלמה כל נשמתנו הבנות שאסתר תרחמנה נפנו שלום ילדה פניה את חיוכה נשא אותה מה שהיה ולא היה נדמה כמו לא ישוב להיות עוד כעת אני מאוד אחר ומסתכל מאוד בשקט איך המנה ברצף שם כעת אני מאוד אחר ומסתכל מאוד בשקט איך המנה ברצף שם גופי נקטן ומתנמר אבל ראשי כל כך גבוה עד שאפילו אם אלך לא אתבונן לאן אבוא כי עבודה על צחפות וכמתם מנהרה של חלק מי שיגיע עד הסוף שקיעה מודה על צחפות וכמתם מנהרה של חלק מי שיגיע עד הסוף שקיעה מודה בין הגגות אספלט כחול מלמטה עיני נשים נוגות נוגות עוברות לערב למבט כמו את הפרי ואת האדמה היא אפורה מתחת לשלחים ולעוד לתת לך
כמה יפה.